12 בספטמבר, מי יהיו אנשי השנה 97, אתם בוחרים בקרוב בשידורי קשת. אתם צופים בשידורי קשת. אני מנסה לשחרר את יעל לרר, היא בחורה רצינית, היא דוברת ברית לאומית דמוקרטית, בלד בראשי תיבות. בלד זה? בלד זה, במקרה הזה זה ראשי תיבות, בערבית זה תג'אם אל-וטן דמוקרטי, אבל זה גם המשמעות של המילה, זה יכול להיות כפר, יכול להיות מקום. בעיר זה המרכז של... בעינינו זו מפלגה של איש אחד, של דוקטור עזמי בשארה. זה לא מפלגה של איש אחד, זאת אומרת, זו מפלגה ש... גם מבחינה היסטורית, זאת אומרת, היא התגבשה מכל מיני קבוצות וכל מיני תנועות שיצרו אותה. זו מפלגה שדווקא המוסדות בה, לאו דווקא, זאת אומרת, פועלים בצורה מאוד דמוקרטית, שיש בה הרבה חברים, הרבה אנשים. הוא חבר הכנסת היחיד, הוא כרגע חבר הכנסת היחיד. ומתי תהיה רוטציה? אנחנו רצנו ברשימה משותפת עם חד"ש, ולקראת סוף הקדנציה תהיה רוטציה. והיא תעבור בחלק? אני מקווה. היכרותך? מקווה שכן. יעל, את מרדנית, אני מבינה, מגיל 13 לפחות, את כבר מסתמנת כאחת שעושה צרות. מחליטים בבית הספר לידי דייוויס שבנות הולכות לכלכלת בית ובנים לאלקטרוניקה וחשמל, את כבר לא מסכימה. אני לא יודעת אם זה שרוצים לשנות כל מיני דברים זה עשיית צרות. אבל זה כבר, את יוצאת דופן, נכון? אז. אני לא חושבת, זאת אומרת, זה היה... היינו חבורה. הייתם חבורה, היינו בכל זאת שבנות שכבר הבינו שזה לא בסדר. כן. עכשיו, את מדריכה בשכונת התקווה כשאת בצופים. שזה גם יוצא דופן, לנסוע מן הצפון. אבל גם כן היינו חבורה. זאת אומרת, זה לא איזה דברים אינדיבידואליים כאלה מופלאים. וגרעין עומרי, את אומרי לי שהוא גם חבורה. נכון. גרעין עומרי, אתם בצבא נסעתם לקריית שמונה, שם שרתת. מה עשית בקריית שמונה? תראה, אנחנו, הייתה לנו מין מחשבה כזאת שבדיעבד אני יודעת שהיא קצת מגוחכת, זאת אומרת שילדים בני 18 או בני 16 יכולים להאמין בכל מיני דברים, שאם אנחנו ניסע ונגור ונחיה ונהיה חלק מהקהילה ונעבוד במפעל ונשתלב, אז יהיה לא כמו כאלה שבאים לעזור. אלא כאלה שבאים לחיות. בדיעבד זה נראה לי מאוד מצחיק, זאת אומרת, זה אותו דבר, תמיד כל האופציות פתוחות בפנייך, זאת אומרת, ילדים מתל אביב, אשכנזים, שקיבלו חינוך מצוין בבית ספר, והכל פתוח להם בארץ הזאת. אז כמה שהם יבואו וינסו ויחשבו, זה יכול להיות ניסיון מעניין בשבילם. לי זה תרם הרבה מאוד... להיות בגיל 16 בתקווה ולהיות בקריית שמונה, אבל בטוח, לא משנה איך ננסה, שהם לא עוזרים לאף אחד, ואף אחד באמת לא צריך אותם שם. אני מניחה שמנת המשכל שלך גבוהה, מה שנקרא, אם גמרת את איך זה נקרא, המחלקה הבינתחומית, או המגמה הבינתחומית. א', אני לא גמרתי. לא סיימת, אבל הייתה. זה אולי מרדנות. לא סיימת? לא סיימתי. אני לא חושבת, זאת אומרת, זה בדיוק מתחבר למה שאמרתי קודם, זאת אומרת, תסתכלי מי נמצא שם, אז אני לא מאמינה שמנות משכל גבוהות מחולקות באזורים מסוימים של תל אביב, ירושלים וחיפה. אני בפירוש יודעת על שמעון הדף, למשל, המשורר שהגיע לצורך. לא, אז יש יוצא דופן, ויש כאלה ש... אבל עדיין זה חסר פרופורציות לחלוטין, תמיד נורא קל לנו להביא, הנה הערבי הזה נמצא במקום הזה, הנה האישה הזאת היא מנהלת, הנה המזרחי הזה... נמצא בתפקיד בכיר, אבל צריך להסתכל על הדברים בצורה כתופה חברתית. יעל, את מתחברת לדוקטור בשארה כבר באוניברסיטה, נכון? בקמפוס. אני הייתי פעילה בקמפוס, שזה התנועת שמאל באוניברסיטה, ובאותה תקופה הוקמה ברית שוויון, זאת הייתה תנועה ערבית-יהודית חדשה, שעזמי בשארה היה אחד המנהיגים שלה. והוא המליץ לך לנסוע ללמוד ערבית בקהיר? לא. אני שמעתי על זה מאיזה חבר שגם למד ערבית בקהיר. והתחלתי ללמוד ערבית כאן בארץ, וראיתי שאם אני אמשיך, יעברו הרבה מאוד שנים עד שאני אצליח ממש לדבר בערבית. שמעתי שיש בקהיר מסגרות מצוינות ללימוד ערבית, והחלטתי לנסוע. כמה זמן היית שם?
הייתי שם שנה שלמה. מתי זה היה בדיוק? חזרתי לפני שנתיים. איך ישראל בעיני העם הפשוט המצרי? איך היא מצטיירת? העם הפשוט המצרי זה הכללה מאוד גדולה. זאת אומרת, יש אנשים שלא יודעים בכלל איפה זה ישראל. לא כל מצרי קורא עיתונים, למרות שזו חברה מאוד מאוד פוליטית. באופן כללי, ישראל מצטיירת מאוד רע ממצרים. מפלצתית? אני לא חושבת שמפלצתית, זאת אומרת, המפלצתיות היא נמצאת אולי בכמה עיתוני אופוזיציה מאוד שוליים. זאת אומרת, כמו, אני יודעת מה, שמי שפותח הצופה חושב שהערבים זה מפלצות. אבל יש להם תפוצה עוד יותר נמוכה יחסית למספר המצרים. אבל פותחים חדשות בערב, ופתאום מגלים, זאת אומרת, כל התמונות שאצלנו בקושי נותנים להם דקה בסוף המהדורה או ידיעה בעמוד 8, הם מקבלים את המקום הנכון שלהם. פתאום רואים חיילים ישראלים שמרביצים לפלסטינים בגדה באיזה הפגנה, ורואים לא את המטוסנו שבו לשלום, שבו בשלום לבסיסה, אלא את התוצר של ההפצצות הכמעט יומיומיות. למשל בימים האלה יש יומיום הפצצות בלבנון, ואצלנו זה איפשהו בצורה. ולגב התמונות שאת רואה, שאת בעדפה, רוצה לראות ולא את מה שאנחנו רואים כישראלים. כאילו, אני חושבת שהיה מצוין אם היינו רואים את אותן תמונות שרואים במצרים, ואני חושבת שהיה מצוין גם אם היינו רואים תמונות על מצרים ועל העולם הערבי. אני חושבת שיצא לי במקרה בימים האחרונים לבלות הרבה בהגדה ובעזה, מאז הפיגוע במחנה יהודה, ואני פשוט משתגעת. זאת אומרת, יש פה הוויית חיים של האנשים שם היא בלתי נסבלת, זאת אומרת, יש סגר כזה שאי אפשר לעבור מרמת גן לבני ברק, ואי אפשר לנסוע, אני יודעת מה, מרמת אביב ליהודה המכבי. אי אפשר. קראתי את הרעיון של סמדר פרי. ואצלנו זה לא מעסיק אף אחד, כאילו שהסגר הוא באיזה זימבבווה. זאת אומרת, זה פשוט לא מעניין אותנו. אני חושבת, זאת אומרת, שאם זה מציאות שלנו יש אחריות ישירה לה, ולא מדברת ביבי נתניהו יכול לשחות בים, בבריכה, אבל לפחות שאנשים פה קצת ירגישו, קצת יראו, קצת יחיו, זאת אומרת, זה לא רחוק, וזה גם באחריותנו. איך ההורים שלך מגיבים לגדל בת שהיא צדיקה טורבו, לא סתם? אני לא, א', אני לא חושבת שאני צדיקה, זאת אומרת, מין שוויונית טורבו, שמאלנית, מועצמת. אני חושבת שמשפחתי גאה בי. כן? אין ויכוחים על הרקע הזה. אין לי ויכוחים. כמה את מרגישה יהודייה וישראלית בתוך המערך הזה? אני מרגישה מאוד יהודייה וישראלית, זאת אומרת, אם יש איזה מקום שמתוכו אני עושה דברים ומתוכו אני חושבת, זה מתוך זה שאני יהודייה וישראלית. זאת אומרת, אני חיה כאן בגלל שאני, זאת אומרת, אני חיה כאן קודם כל כי נולדתי כאן וכי המשפחה שלי, כאילו, ההורים שלי נולדו פה ואחורה. אבל אני חלק מהקולקטיב הזה של היהודים הישראלים, שפת האם שלי היא עברית, זאת אומרת, אין שפה שאני יודעת טוב כמו עברית. והמוטיבציה הפוליטית הראשונית שלי היא תחושת האחריות שלי. זאת אומרת, יש לי אחריות. כשהחיילי מג"ב מרביצים לפלסטינים במחסום, זה אני שמרביצה להם. הם השלוחים שלי, כיהודייה ישראלית. הם לא השלוחים של כל אזרח ישראלי, דרך אגב. אני לא חושבת שהם השלוחים של אזרח ישראלי. וכשאחרי שלך נהרגים בשוק מחנה יהודה, מה את מרגישה? אני, דברים כאלה עושים לי מאוד רע. זאת אומרת, א', אני לא מבינה, זאת אומרת, זה צר לי מאוד שנהרגים אנשים, ובטח שזה מרתיח, שזה כל פעם אותם האנשים. זאת אומרת, זה כל פעם פוגע בשוק, ופוגע באוטובוס, ופוגע באותם שכבות שאין להם את הברירה לעשות את ההזמנה בטלפון הביתה, או לנסוע באוטו שלהם. וזה גם מרגיז אותי בגלל, למשל, הפיגוע האחרון. אני באמת לא הבנתי, לא הבנתי למה, לא הבנתי מה המטרה הפוליטית, זאת אומרת, בשביל מה. אפשר אולי לשאול איך זה קורה, שזה, ולהאשים את ה, את, במקרה שלי זה ברור את מי, את ישראל ואת המדיניות של ממשלת נתניהו. אבל זה פשוט בלתי נסבל, זאת אומרת, אחד הדברים מעבר אולי יותר חשוב משוויון ומצדק, זה פשוט החיים. זאת אומרת, ואם יש סיבה להגיע לשלום באזור הזה, הכי הכי מיידי, פשוט שיפסיקו למות אנשים מכל הצדדים. דוקטור בשארה התנגד למשלחת שביקרה בסוריה. הוא לא התנגד למשלחת, הייתה לו הרבה ביקורת עליה, מכל מיני סיבות. זאת אומרת, קודם כל בגלל שזאת הייתה מין משלחת מאוד גדולה,
שלא כל כך גיבשה לה לפני הנסיעה מטרות או יעדים פוליטיים. אנחנו נוסעים לסוריה. בשביל מה בעצם אנחנו נוסעים לסוריה? מה יש לנו להגיד שאנחנו נוסעים לסוריה? מצד שני, הוא התנגד גם להתקפות על מה שהם אמרו שם. כי יכול להיות, זאת אומרת, כל אחד יש לו את הסגנון שלו, ואנשים מדברים בסגנונות אחרים. את צריכה לנסח לו את הדברים לעיתונות, או כי העברית שלו? העברית שלו מעולה. מעולה, אין צורך בזה. אבל יש עבודה כזו טכנית. ואת גם ערכת את מצד שני, את הגיליון הזה של יום האישה הבינלאומי, את ערכת עוד גיליונות? אני התחלתי לעשות את העיתון וערכתי. וזה פרסום של המרכז לאינפורמציה אלטרנטיבית ודי סלקטיבית, על כל פנים בכיוון שאולי העיתונות זונחת, אבל בכיוון מאוד מסוים. לרר, בהצלחה. תודה רבה. אני רוצה עכשיו להראות ברשותכם זמרת ג'אז, פסנתרנית, מוזיקאית, שהגיעה מאזרבייג'אן. היא מגיעה הנה בפעם השנייה לישראל, והיא תופיע בפסטיבל הים האדום, פסטיבל הג'אז, באילת. ושמה עזיזה, והיא מצוינת, זה קליפ קצר. עד ירון לבני. Oh, we got that, didn't it be legal, it has to be right to the man, it's all right to the man.